אני כל בוקר מגלחץ את הנעליים שלי חייב, חולצה מתחת למכנסיים. אחרו שנייה, תראו לי חוגר, כומתה או כובע, לפי הפקודות. רבע לשתיים, אנחנו מגלח. שעון, אני יכול לשים, טבעות אסור לי. כך נראה הבוקר של חגי נגר בכל יום בחצי השנה האחרונה. מה קורה? הוא אחראי על הסדר והמשמעת בגדוד 414 של חיל האיסוף הקרבי. כל בוקר אני אומר לחיילים לקחת שקיות, סריקה, פחים בגדוד, חייב שכל הגדוד יהיה נקי. אם מישהו היה אומר לחגי בן 12 מה לעשות? אם מישהו היה אומר לי מה לעשות בגיל 12, אני חושב שאולי לא היינו יוצאים מזה בטוב. כי בגיל 12 חגי כבר היה מבוגר מדי בשביל העולם. זוכר גיל 10, כל החיים שלי ממש התחילו להיות על הרצפה. קרוב משפחה שלי פגע במינית, נס אותי גיל 10, ואז אני זוכר שלא הבנתי גם מה זה. לא הבנתי, לא ידעתי כאילו. ולא היה לי למי להגיד, כי אמא הייתה מגינה עליו. אבא היה כזה, את יודעת, אם הייתי אומר לו את זה, הייתי חושב שהוא היה קורא לי קוסינן או משהו. וואלה, אתה ככה, זה... תמיד שהייתי בוכה, הייתי אומרים לי, בוא נה, אתה ילדה, מה אתה בוכה? מה אתה ילדה? חגי נולד בתל אביב למשפחה חרדית שעזבה להתנחלות שבה חוו הילדים קשיי קליטה. באו שתי בחורים, אומרים, וואלה, אנחנו מחפשים מישהו, נער, כמוך, סוחר, שיהיה לנו. תילמה לו, זה, יאללה, הלכתי על זה. הוא הביא לי כל פעם לתיק בית ספר, הייתי חוזר הביתה, מסמים בתיק. מסמים בתיק. ילד בן 12, מסמים בתיק, אף אחד לא ידע. לא בבית לא ידע. והייתי לוקח יותר את הסמים אליי, להשתמש בהם. כשהוא מכור לסמים בגיל בר מצווה, הוא נשלח לחווה טיפולית בבקעת הירדן. הגעתי, הוא כבר קלט, המנהל חווה כבר קלט שאני משתמש. הוא אומר, תקשיב, עד שאתה לא מתנקה, אתה לא יוצא מפה. שבעה חודשים הייתי שם, הוא הוציא אותי, אני זוכר, זה היה יום שני. הגעתי לצומת שילת, אני זוכר, תפסו אותי שתי החבר'ה האלה שהייתי עובד איתם, סמים. הייתי חייב להם סכום כסף ענק. ואמרתי להם, אני אחזיר לכם וזה, הם אמרו לי, לא. עכשיו, או שאנחנו באים לחיות שלך, או שאנחנו דוקרים אותך. דקרו אותי ברגל. אחרי שנה, גיל 14, אני זוכר, הפסקתי להיות דתי. הפסקתי ממש. באחד מהלילות הרבים שחגי משוטט חסר תוחלת ברחובות האפלים של עיר הולדתו, הוא מגיע למועדון מפוקפק שבו הולכים מכות, ומסביב הימורים על המנצח. ניצחתי פעם אחת, התלהבתי מעצמי. יאללה, עונה זה כסף טוב. חוטף ומחטיף מכות. מגל כזה שאנשים צועקים ממש. אתה רואה הרבה אנשים במקום. ושבן אדם אומר, יאללה, מי מאמר על ההוא, מה השם שבמה שלך וזה, יאללה, לא היה השם במה חגי. תמיד יוצא עם סימנים כחולים ועצמות כואבות. זה ממש, כאילו, ממש עד שיורד, ממש אתה על הרצפה מדמר, כאילו, מפסיקים את הקרב. ולפעמים, גם עם כמה שטרות בכיס. הייתי עושה שם בקל, בלילה, אם הייתי מנצח, 1,000. קצת יותר הייתי מגיע במזומן. הוא מחליט להתגייס לצבא למרות הכל, ולמרות המשפחה שמנתקת איתו קשר, הוא מתעקש לשרת בקרבי. הייתי אצל הקבנית מלא, אמרתי לה, תקשיבי, הקבנית, אני רוצה קרבי וזה. אמרת לי, תשמע, אם יאשרו לך, בסוף אני לא אסכים. בואי, התעצמנתי עליה. אתה תקבל את העצבים שלי. לא הייתי יכול לפתוח רגשות מול אנשים. הייתי פותח עצבים. זה מה שהייתי עושה. זה מה שהייתי יודע. ככה זה היה בבית. תפסתי את השולחן של המשרד של הקבנית, יפתי אותו. עפתי אותו על הקיר, השומר בכניסה הגיע, והלכנו מכות. אבל חגי נשלח לחוות השומר. בהתחלה מאוד התבאסתי, חוות השומר זה לבעתיים, אני אמרתי לצייה, לא בעייתי. ומשם התגלגל לאוגדת עזה, ושם הוא פוגש את הרסר חיים דורי. שמעתי הרסר, אמרתי, אין מצב, אני הולך להיות עם הרסר, אני אתחיל לצעוק עליי, תן לי פקודות, מי הוא? זוכר, באתי לה עם זקן, שמתי עם השיחה, חשבתי, הוא לא יראה. הוא מסתכל, אומר לי, תוריד שני את המסכה שלך. עמדתי את המסכה, אומר לי, אוף, תוריד את הזקן, לא מדבר איתך. אמרתי לו, אבל תקשיב. אז קיצר, אמרתי לו, למה, מי אתה וזה? נראה לך באמת שתצעק עליי. אמר לי, תעולה היום למשפט, אוף מפה וזה. הלכתי להוריד את הזקן, חזרתי, אמר לי, תשמע, יש לך אומץ. אחרי המשפט נתנו לי 14 יום, אז באתי לרס"ר, אחרי שבוע, באתי למה, אמרתי לו, אני רוצה להיות מש"ק משמעת. נוצר ביניהם קשר מיוחד. קשר שמבוסס על עבר דומה ועל שאיפות לעתיד. בא אליי, אמר לי, תגיד, אתה בן של הרסה? אמרתי לו, לא. בוא נה, אתה נראה בדיוק כמוהו. הוא נותן את החיבוק הנכון. הוא יודע איך להיות איתך שם תמיד. זה אב, זה אבא. ופחד באתי אליו, המולדת שלו, היה לו מולדת. את האמת, המולדת שלו זה התאריך כמו של אייל גולן. באתי אליו, אמרתי לו, וואלה, באמת, שיהיו לך ילדים.
באמת הם זכו. הם זכו וזכו באבא טוב. גם אני במירק קצת בעייתי, כמו שאומרים. חוויתי קשיים מאוד קשים בילדות שלי. ראיתי את אבא שלי שופך על עצמו בנזין בחניה של העירייה כדי שיתנו לו דירה. ראיתי דברים מאוד קשים, שילד לא צריך לראות וילד לא צריך לחוות, ובתי משפט, והלכתי לבקר את אבא שלי מאחורי סורגים. מסדר בוקר, אה? מסדר בוקר, אה, בדקתי את כל החיילים, כל המדוברים. אני יודע מה זה ההתפרצויות, ואני יודע מה זה הכעסים, ואני יודע מה זה הקשיים. כשאתה גודל בקושי וכשאין לך, אתה מבין את האחר שיש לו קושי שאין. השבוע חזרנו עם חגי לרחובות ילדותו. זה הבית פה גרתי, קומה שנייה גרתי. זה המקום פה, הייתי בורח, סבתא שהייתה עובדת פה. הייתה מביאה לי ארטיק, הייתי אומר לה, סבתא, אני אוהב רק אותך. רוצה להיות פה. לא רוצה לחזור הביתה. לא ככה זה היה. אז הייתה לוקחת אותי לחזרה להורים. תגידי לי, תגידי לי, מה עשיתי ששברת לי את הלב? תגידי לי, תגידי לי, האם גם לך כואב? תגידי לי. אברהם, אברהם. אברהם, הנה העולם. מה קרה לך שם? הבא לי משפחת נגר, הנה העולם. מה קרה? תתעוררו, הנה העולם. איפה הם עכשיו הלכו? יום טוב, נשמע, תצליח אח שלי, הנה העולם. בריאות באושר. הסבא והסבתא עדיין כאן. אוהבים אותו וגאים. סבא שלי קיבל אותי איך שאני. אני ואבא שלי לא הסתדרנו, בגלל הדת, לא הסתדרנו, אין, לא יכלנו להסתדר. קיבלתי את התפקיד, משק משמעת, קשרתי לסבא, אני מפקד של גדוד, של מוצבי גזרת עזה. הוא אמר לי, כל הכבוד, זה. תמיד יש את סבא שלי שמפרגן, תמיד. בשבח חמותינו, אברהם, יצחק ואהרון, חגי, בן ינים, בריאות ואושר, תצליח בצבא, בחיים האזרחיים. אתה מדהים, אני אומר לך, אתה מדהים, יותר טוב, פחות טוב, אתה בן אדם טוב. זה מה שמעניין, שאתה בן אדם טוב. זה לא מעניין אותי מה היה, ואמרתי לך, כשהגעת, הדף שלך עכשיו הוא חלק. כשנתקדם בצהל, בעזרת השם, יהיה לי משרד כזה, אולי... אני לא חשוב לי המשרד, אני חשוב לי התפקיד. בעזרת השם, אני אעזור לחיילים, כמו שהרס"ר עזר לי, ועוזר לכולם פה. אנחנו כמפקדים צריכים להושיט את היד ולתת את היד לתהליכים האלה, וכן, לרתום את הילדים האלה לתהליכים האלה, וכן, לתת מעצמנו חלק מהתפקיד שלנו. בשבוע שעבר, חגי קיבל תעודת הצטיינות. בסך הכל ממפקד הפלוגה, אבל בשבילו זו ההצטיינות הראשונה בחייו, והיא מסמלת את הדרך הארוכה שהוא עושה לעבר העתיד.